שלום, אני שלומי מחברת יוניק, והיום אנחנו רוצים להראות לכם כיצד אנחנו מוצאים ערכים כפולים וייחודיים בקלי קלות. אז יש לנו פה איזה תיאור טבלה מסוימת שיצרתי. אנחנו הולכים לעיצוב מותנה. בואו נסמן קודם כל את כל הטבלה. נלך לעיצוב מותנה. פה יש לנו כללים, כללי סימון תאים. יש לנו כל מיני דברים, ובין היתר יש לנו ערכים כפולים. אנחנו נלחץ על זה. אוקיי, וכבר אתם רואים את הערכים הכפולים שיש לנו בטבלה. יש לנו גם אפשרות לבחור בערכים ייחודיים. וכך אנחנו מוצאים בקלי קלות את הערכים הכפולים. יש לנו אפשרות לצבוע אותם בכל מיני צבעים שונים ומשונים. וככה אנחנו מוצאים את הערכים הכפולים או הייחודיים בקלי קלות. עד כאן.